ככה תושבי טבעון יכולים לחסוך בעלויות ולצאת לפנסיה מוקדמת. רמז קטן, זה קשור לנכס שלכם. אז איך בעצם אנחנו עושים את זה? שימו לב. אתם מחזיקים בבית בטבעון 20, 30, 40 שנה, יושב על מגרש של חצי דונם, דונם, 600 מטר, לא משנה, שווה כמה מיליונים טובים. לצורך העניין, לא פחות מ5 מיליון צפונה. לכן, אם אנחנו ניקח את הבית הזה ונבדה אותו היום, ותקבלו את הכסף הזה ותוכלו לקנות משהו צנוע יותר, בסביבות ה2.5 או 3.5 מיליון שקלים, ולהישאר עם למעלה מ2 מיליון שקל פנויים שיוכלו להניב לכם הכנסה פסיבית. בנוסף לזה, הבתים הגדולים שאתם חיים, ה240-300 מטר שאתם חיים בו, יש עלויות מטורפות, ואתם יודעים את זה, אם זה החזקה, אם זה גינה, אם זה חימום, אם זה קירור, אלפי שקלים הבדל בין בית כזה לדירה צנועה יותר שאנחנו עוברים אליה. עכשיו, כשאני מדבר דירה צנועה, זה לא משהו שלהתקלב בו נקרא, ההפך, שישמש לצרכים המדויקים שלכם היום. פעם שהילדים היו בבית, 4-5 ילדים, היה נהדר הבית הגדול. גידלתם, יש זיכרונות, מעולה. עכשיו זה השלב הבא, זה לעבור לבית שטוח, נגיש, 120-130 מטר, מעל הראש. אתם לא צריכים יותר מזה. לכן, תחשבו את מה שאמרתי, תסתכלו על הנתונים ותראו איך זה יכול לאפשר לכם שיפור חיים משמעותי, ואפילו גם לצאת לפנסיה מוקדמת. אתם צריכים עזרה בזה, בן מלך תיווך, בהצלחה.